הופכים חלום של לקוח לבית אמיתי, תוך התחשבות בצורת מיקום המגרש, תנאי השטח וציפיות הלקוח. שלום יהודית שניידר, בעלת סטודיו לעיצוב ואדריכלות. שלום. אז את בכלל הגעת לתחום הזה מאומנות, היית רקדנית. נכון. איך זה קרה? זה תהליך של התבשלות עם עצמי, וגם משהו שאני מביאה איתי עוד כלים נוספים. זאת אומרת, הציור זה כלי לגמרי המחשתי. אני מציירת וממחישה את הרעיון, את הקונספט. זהו, הבנתי שבניגוד למעצבים אחרים, הסקיצה הראשונית מגיעה ללקוח אלייך, סקיצה ידנית. אני נותנת סקיצה ידנית מאוד מפורטת, זאת אומרת פרספקטיבות עם כמה מבטים לבית, ואז זה נותן לי כלי תקשורתי מאוד ברור ללקוח, שלרוב קשה לו לדמיין את התלת מימד, להמחיש לו כבר ישירות מהתוכנית לתלת מימד, ואפשר בעצם לשלב את הכל ביחד, כן. זה גם איזה חיבור ישר מאוד אינטימי. כן, יש איזה משהו שהוא עובר, ואנשים נורא מתחברים לזה, ואני מוצאת לזה כלי נהדר, כן. ספרי לי על הווילה שתכננת בצפון. זו וילה שהיה לי חיבור מאוד חזק עם הלקוחות. המגרש שקיבלת אותו זה מגרש של דונם בצורה של מקבילית, שזה קצת מאתגר. בדיוק, כן. אז כן היה לי גם מובן, אני יוצאת לשטח, רואה את הטופוגרפיה. זה ביסוד המעלה, אז המקום נורא מדבר עם השורשי, עם ההתיישבות הראשונית של העלייה שהייתה שם, והמקום הוא מדבר מאוד אבן עתיקה. בעל הבית אסף את האבן הזאת, והוא השתמש בה, זאת אומרת, הוא רצה מאוד לקחת את זה לחלום. ויחד עם זה, הוא רוצה גם לשלב את ההייטקיות, את משהו נורא מודרני. זהו, אני ממש רואה שיש פה שילוב של ישן וחדש, נכון? זה מה שאני רציתי גם לשדר. דרך הציר המרכזי שיצרתי במקבילית, בעצם הסתדר לי גם כל הפונקציות, כל החללים ביחס לקיר הזה, שהוא בעצם הקיר מאבן, שהוא מתחיל מהכניסה שלנו למתחם, מלווה נכנס לתוך הבית והוא יוצא החוצה. והוא מהווה מעין חציצה בין החלק הציבורי לחלק של חדרי שינה ושאר החללים. ואני מבינה שהאבנים שבבית זה משהו שהלקוח הביא איתו? כן, נכון. זה משהו שהוא אגר וזה... מאיפה? את יודעת, זה בתי חירבה שמפרקים אותם. וזה מאוד מקובל, דרך אגב, בצפון, להשתמש באבן, כן. והשתמשת... עוד שילובים, תני לי דוגמאות של שילוב בין הישן והחדש. אז יש בחזיתות אלמנט של רלס מברזל, שנותן איזה ככה קונטרסט לאבן. המטבח שהוא כולו... אני רואה פה אי מאוד גדול. כן, המטבח הוא כולו הייטקי, גם בחרנו רצפת שיש מאוד מבריקה, מאוד עכשווית, היא נבחרה במיוחד באיטליה. זאת אומרת, רציתי נורא לדבר את השתי השפות במקביל, גם בחוץ וגם בפנים. ואז מגיע השלב שבו את גם עושה הלבשה של הבית. נכון, כן, אז גם כמובן ביחד עם הלקוח, תיאמנו את כל הריהוט לפי מידות. רציתי משהו נורא נקי, קלאסי, יחד עם זה חם. זאת אומרת, זה לא בית שאתה מרגיש מנוכר וזו אווירה קרה, אלא זה חקלאים, זה אנשים שמדברים אדמה. החוץ והפנים נורא חשוב פה, כן, גם שישתלב. כן. החומרים, הטקסטורות. זה לא איזה בית שאתה נכנס וזה משהו מנוכר וחלל, לא מחובר לחוץ. זה משהו שהוא בית שהוא מזמין. מה נותנת תחושת החום בבית כזה? אני אישית מאוד אוהבת קווים נקיים, אבל חומרים חמים. זאת אומרת, אם זה בעץ, או כאן רואים איזה נירוסטה, אפילו האלומיניום שנבחר במיוחד מאיטליה, זה אפילו... המנורות זה צדף? לא, מנורות זה זכוכית של איזה מעצב שבחרנו, מעצב שהוא מעצב את הזכוכית עצמה, זאת אומרת, הוא יוצר את הזכוכית, וכמובן תיאמנו את הגבהים ואת המידות, הכל לפי החללים. אני רואה גם את השילוב של האומנות בעץ שמונחת... בסלון, שזה כן, זה משהו שהוא הביא איתו. זה משהו שהוא הביא איתו, אבל חשוב לי גם להדגיש את הנישה, זאת אומרת, הקיר עצמו הוא איזה 60 סנטימטר עומק, ואז יכולתי לנצל את זה לנישות, כמו כאן בפלזמה. ואת מעצבת גם משרדים, איך ניגשת לפרויקט מאתגר של המשרדים של חלי ממן? כן, האמת, היה לי את החיבור האינטואיטיבי מהרגע הראשון שנפגשנו. וחלי זרמה איתי, זה המקום שככה קיבלנו. 1,000 מטר מרובע, והיא נתנה לי חופש מוחלט. המילה שהיא אמרה לי, יהודית, אני רוצה שאני נכנסת לחללים להרגיש בבית. אז בעצם לקחתי את המילה בית, זה המודל הראשוני שלי, המודל הרעיוני, כי ככה אני עובדת, ותרגמתי את זה לכל החלל, ואז נוצר איזה מין טיול במשרד שהוא חלק אחסון שהיה צורך
להסתיר את זה, אבל גם אלמנטים של רעפים, יש פה ממש גגות רעפים בחוץ ופנים, בתוך החלל. נראה כזה קצת טוסקני כזה. כן, זה היה הרעיון. למעשה, כשאני מדברת עם העובדות, הן אומרות לי, אנחנו פשוט מרגישות כמו מלון בוטיק. זאת אומרת, מה זה החלל, האזור המעוגל? זה החלל ההרצאות שלה. מאוד לא שגרתי. כן. זה הסקיץ הראשונית שלי, האמת, וזה מה שבוצע. העיגול נוצר רציתי לתת משהו שהוא מכיל את כולם. יש שם שתי קומות, ואין אחד שמסתיר לשני. זאת אומרת, זו חלי, כאילו, היא מאוד מקיפה, מאוד מכילה. זה משהו שהוא נורא עובר איתה. נהדר. תודה רבה, יהודית. תודה לך. תודה.